יש פה עוד אופק. הנה. אה, הנה מצאתי. ככה חמש, יוני. יש לי 40 בחוץ רק. טוב, מה עושים? אז קח, קח את השאר, יש פה 12, אני לא יכול להרים. מישהו בא. מישהו פעם עולה ב-70. תמון. יו, יו. בר, בר. שני כיוונים. זה אמבוש. הם עולים? אחד מת. איפה אח שני? שקט, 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 בחוץ, באיסט.